אפריל 96. חלום זה להגיע לבוגרים. יולי 94. זה להגיע לגמר במקום טוב, זה ילד מכובד. פברואר 95. אני בת 17 וחצי ואני אגאית. אני בת 19 וחצי. מאי 96. כל העתיד הוא לפניי. את מי נגלה השנה? ספורטיבי, רביעי, 5:30, חינוכית 2. 1 בדצמבר 99, יום האיידס הבינלאומי. ערב שידורים מיוחד בחינוכית 23. בתשע, סרט התעודה לקיים הבטחה. אישה מלווה את בעלה במאבק מול הפלטי נמנע. כשהכל נגמר, היא לא שוכחת לקיים הבטחה אחרונה. ומיד אחר כך, רפואה ללא מסתורים. האיידס כמגפה. תולדות המחלה, קבוצות הסיכון, דרכי ההידבקות, התרופות, הטיפול, המחקרים. רביעי, יום האיידס הבינלאומי בחינוכית 23. חודש לפני האלף הבא, והעולם עדיין לא שומע את כל הזכויות. אלה הזכויות של כולנו, ואסור לנו לשתוק. הטלוויזיה החינוכית הישראלית מכריזה עד דצמבר כחודש כל הזכויות, כי כל בני האדם שווים. מאות ניגשו למבחני הקבלה. תמיד יש הזדמנות שנייה. רק 12 הגיעו לרגע האמת. בהתרגשות עצומה. כולם רוצים להגשים את החלום. עכשיו, מי עומד להיות הכוכב הבא? קולות וצלילים 99, טל פרידמן ואיבונה קורגליה, וגם עברי לידר, קולות וצלילים 99, בחופשת החנוכה, חינוכית 2. קלפים פתוחים, נתיב מדבר על כל מה שבוהר, 55:30, חינוכית 2. דומינו, עונה חדשה בהחלט. דומינו, שישי, 5:30, חינוכית 2. למשורר יהודה עמיחי מלאו 75 שנים. הוא לכל היותר. עמיחי מספר סיפור. הקורא של שירי עמיחי מוצא שם את עצמו. דגים, משלח. החייל יותר חשוב בפקד הגדול. הפרח יותר מהעץ הגדול. יש מקום אחד, יש אי של שפיות, לאי הזה קוראים אהבה. בקריאה ראשונה, שבת 11, חינוכית 2.